במגל ופעם בנמל. לא אמרת שלום, טוב אני יודע שאתה עסוק כל היום. תמיד רציתי להיות יגאל בשן, סטאר עולמי עם הארצים והופעות עם השן. אני חושב עליך, תדע שאתה גאון, לפעמים לא מצליח לישון. אח שלי לא מבין כלום, אוהב את אמינם וכותב לו מכתבים עם ריח. ניסיתי להסביר לו דבר או שניים על ההרצה, אבל זה לא הלך. הוא לא יבין כנראה שאתה לא אומן ממוצע. אתה ענק, היחידי שיודע לתת בראש פצצות לגבות. אני אכתוב לך שוב, תחזור אליי, לא חשוב מתי. צירפתי תמונה, דומה לך, לא? שלך, חן אליאס, או בקיצור, חן. כבר ממש מתעצבן, כתבתי לך אתמול, עוד לא ענית. אני חושש שטעית, אני לא עוד מעריץ, אני משכיל ואמיץ. החלקתי את השיער בגללך, לבן שלי אני אקרא אורי. למדתי לנגן במפוחי והגשתי פיילוט לחינוכי. איזה תוכנית אתה שואל? אל תתבלבל, קוראים לה הופה היי, דור ההמשך. פגשתי את ירון, הוא מבין לליבי, הוא עובד בויטמן, מעריץ את עוזי חיטמן. ביחד נקרא את העולם, אבל רק אם תרשה, תחזור אליי, לכן, לפני שאני ממש מתחרפן. ומרגיש ממש פורק, אתה לא עונה, אולי אתה בעצם סתם שחצן, מוקף בלונדיניות, אגואיסט וחרמן. אתה בכלל תימני, אוכל זכות ושר כמו צועני. תדע לך, ירון מויטמן משוויץ כל הזמן במכתבים לעוזי חיטמן. אתמול אספתי אותו במכוני, הוא שר לי אדון עולם, קשרתי אותו בבגאז' ואני נוסע איתו לים. בעצם אולי אקח אותו ישר למקום שבו הוא עובד, אביים את זה כאילו שהוא יתאבד. נמאסתי מהחיים האלה, כתבתי לך המון. אני אנעל אותו בפריזר שלקרתי סימון. וכשתחשוב על זה, יהיה לך קר, כל ארטיק יזכיר לך שאתה מנוכר. ואם תלך לים, בין הרבה אנשים, תחפש חתיכות וגם ריגושים. תדע שאני הקפאתי את ירון, אך וזה יתקע לך בגרון. תדע, יגאל, זהו, הגעתי למקל, עוד לק אחד וירון ינהל. חבל שלא כתבת לי עד עכשיו, זה המצב, עכשיו אתה מתעצבן, שלך חן. יש לי ציפור קטנה בלב, ואתה עליו חושש. אם תזכור אותי סיוון, ותקדיש לי אז קצת זמן, תשאיר איתנו בן אדם, את האופה אופה היי, ותזכור, אני שלך, אתה שלי. שלום לכם, חזרתי עכשיו מאוד חלטורה שלא בהי. מצאתי את המכתב שלך מונח בערימה גדולה. אכן ידידי, אני חושב שאתה זקוק למעט עזרה. אני נורא מתנצל שלא הספקתי לדבר איתך אחרי ההופעה בקריות. אני באמת מקווה שתתגבר על כל הבעיות. מה שלום ירון, המעריץ של עוזי חיטמן? דיברתי עם עוזי והוא ממש שמח שיש מי שכותב בשמו מכתבים. יש אנשים שנולדו כוכבים. גם אני ויונתן מילר, זה הזמר שאנחנו הכי אוהבים. בדרך חזרה מההופעה קראתי בעיתון על אחד שהשתגע והקפיא חבר בטעם לימון. כל הדרך חשבתי שזה לא ייתכן, עכשיו אני מבין, זה אתה, חן. כן.